ערב טוב. אני מבקש לפני שנצמצם את המבט על דמותו של מורה ורבי, שכל תורתי שיש, אני קיבלתי ממנו. יש יתרונות גדולים, והיו לי חברים רבים שלמדו אצל הרב, ועברו ללמוד גם במקומות אחרים. אני הייתי בטוח בילדותי שאני אלמד גם בעוד מקומות, אבל כל כך היה לי טוב אצל הרב שלא יכלתי לחלום בכלל לעזוב אותו. זכיתי לשנים מרובות של אור, וזכות גדולה בשבילי לעמוד פה, זכות וחובה. אבל בכל זאת אני רוצה להקדים ולומר שבימי הספירה האלו הסתלקו לנו, לעם ישראל, שלושה גדולים. בתחילת ימי הספירה הסתלק הרב אוזנר, זיכרונו לברכה, ואחר כך הרב גיימן, עכשיו לפני פחות משבוע, מוריד רבי, זיכרונו לברכה. וימי הספירה והסתלקות של רבנים, זה דורש מאיתנו לבוא ולחשוב איך אנחנו יכולים להגביר כמה שיותר כבוד והערכה הדדית. והדבר הזה מאוד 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 אפיין את מורי ורבי. הערכה והאכפתיות מהזולת, גם בתוכנו, בינינו לבין עצמנו, בתוך החבורה שלנו, וגם בין חבורה לחבורה. כל כך הרבה סיפורים על הרב, כמה הוא לא הצליח לישון בלילה, והיה מתקשר למישהו לפנימיות כדי להתנצל שהוא בטעות בשיעור, איכשהו בטעות פגע בו אולי. אני יכול לספר לכם שאחד הסיפורים שמלווים אותי 18 שנה, ומעולם לא סיפרתי אותו בפומבי, היה בשבת חתן שלי. השבת חתן שלי חלה שבוע ותשעה ימים לפני ליל הסדר, ורציתי לעשות את זה בישיבה, את השבת חתן, וכל מיני סיבות שהם, שבאמת זה לא רלוונטי לסיפור, דברים לא הסתדרו, ואני בצדק או שלא בצדק מאוד מאוד נפגעתי מזה, ובאתי לרב, הייתי בחור בשיעורה, ואמרתי לו תשמע, אני מאוד נפגעתי, מאוד היה חשוב לי לראות את התורה בו בישיבה, ועד היום אני זוכר, כשעליתי לתורה בבית הכנסת שביישוב, קרוב מאוד הישיבה אמנם, מרחק של 300 מטר, אני זוכר כשירדתי, אחרי שגמרתי לקרוא את ההפטרה, ירדתי מהבימה, פתאום עומד מולי, כמו שרבנו בשבילי זה היה, הרב ליכטנשטיין עזב את התפילה בישיבה, והיה חשוב לו לשמוע אותי עולה לתורה ולהשתתף לשמחתי. אני זוכר שבאותו רגע אמרתי לעצמי, כל מה שהאיש הזה יבקש ממני יעשה. אני כל כך, כל כך הכרתי, הכרת הטוב. אני לא יודע, הרבה קילומטראז' איתו אז. והוא עשה את זה סתם, כי תלמיד שלו הרגיש פגוע. צדק לא בצדק, לא משנה. אני מקווה שזה היה בצדק, שלא הטרחתי אותו לחינם. אבל זה היה רבי, זאת אומרת, הוא באמת, באמת דאג לא לפגוע באף אחד. אבל גם אני אספר לכם סיפור בעיניי הרבה יותר קשה. וישבנו בשבת האחרונה בישיבה, וסיפרו כל מיני סיפורים, דיבר מישהו שהיה אחראי על גיוס תלמידים מבני חול, ואחרי זה דיבר על מישהו שהיה אחראי על גיוס תלמידים בארץ. וסיפר אותו אחד שהיה אחראי על גיוס תלמידים בני חול, שהוא ניגש לרב ליכטנשטיין ואמר לו, בוא תן לי עצות, איך לגייס תלמידים וכו' וכו'. אמר לו, הרב ליכטנשטיין, תשמע, אני סומך עליך, אם לא הייתי סומך עליך, לא הייתי ממנה אותך, אני סומך עליך, רק דבר אחד אני דורש ממך. אני מבקש לך שתבטיח לי, שאתה אף פעם, אבל אף פעם לא תדבר בגנותה של ישיבה אחרת. אני מעדיף שלא יבואו לנו תלמידים ושאנחנו נפגע בישיבות אחרות.
עמד אחרי זה בחור שאחראי על גיוס תלמידים בארץ, ואמר אותו דבר, הוא נהג איתי 10 שנים אחר כך. וזה דבר שאנחנו צריכים מאוד לקבל על עצמנו את זה, לכבד את הזולת ולכבד גם את אלה שחושבים בצורה שאנחנו נראית לנו הגיונית וגם את אלה שנראה לנו שאומרים שטויות, וגם לכבד את אלה שנעים לנו לצחוק עליהם עכשיו כי זה מאוד נחמד ומאוד מתאים. וזה, אני חושב שזה מוסר השכל מאוד חשוב, מיוחד בתקופה הזאת, תקופת ספירת העומר, שהרב יחד שנקל ונעשה גילוח כמו שאתם רואים, כן, נחמיר בכבוד שבת, אבל בעניין הזה אני חושב שאנחנו צריכים מאוד מאוד להחמיר. ואל יהי דבר זה קל בעינינו להסתלקותם של 3 גדולי עולם, רק אני חייב שעון, כי אמרו לדבר 20 דקות, ואני... מי אחראי פה על הזמנים, שאני רק ידע מתי לסיים, תיזהר. כשאחרון ירדם אני... זה היה הקדמה אחת, יש לי עוד הקדמה קצרה, ואז אני אתחיל לדבר, אבל... הרב ליכטנשטיין מאוד נזהר ופחד וחשש מהספדים. זה אחת הסיבות שאני ככה הייתי מאוד מתוח בדרך לפה. שמעתי את זה ממנו בשני הקשרים. הקשר אחד, הוא סיפר פעם שהוא חזר מהלוויה מזועזע. היה שם ראש ישיבה שהספיד את אמא שלו, הוא הכיר את האמא של אותו ראש ישיבה. והוא היה מזועזע כי הוא סיפר על הסיפורים שלא היו ולא נבראו. והוא אמר, יותר משהייתי מזועזע ממידת השקר, הייתי מזועזע מזה שהראש ישיבה מתבייש באמא שלו. וחושב שאם התלמידים שלו ישמעו על אמא שלו מה שהייתה באמת, הם לא יכבדו אותה. בהקשר אחר הוא סיפר שהמון פעמים אנחנו מנסים להציג דמות מופתית ומושלמת, ואז כולם נשמעים אותו דבר. זאת אומרת, אתה מספר, כן, הוא היה רב גדול, הוא היה צדיק גדול, וכל הזמן עשה מצוות, וכל הזמן למד תורה, ואיזה רב גדול הוא היה, ואיך הוא דאג, והוא לא התבטל רגע אחד, הוא היה אדם צנוע, וכו' וכו' וכו'. אז בסוף, כל ההספדים על כל האנשים נשמעים אותו דבר, ולא עושים בסוף משהו מלא. והתורה מספרת לנו על דוד המלך, ועל יוסף הצדיק, ועל משה רבנו, וכל אחד מהם הוא אדם אחר. וכשאדם מספיד, הוא סיפר על הלוויה של אחד הגדולים בארצות הברית, אני לא זוכר עכשיו את שמו, והוא אמר שהאדם היחידי שהצליח לרגש היה דווקא אדם בעל בית פשוט, כי הוא דיבר בכנות, והוא דרש כנות מאיתנו, הרב ליכטנשטיין, ודרש שאנחנו לא נשקר. ובאמת אני עומד לפניכם ומבקש שאוכל להעביר את הדמות שלו בצורה כנה, והקושי שלי הוא באמת עצור, ואני אגיד לכם גם למה. הרבה שנים אני הייתי בטוח שהרב ליכטנשטיין מושלם. היינו מסתכלים על הרב ליכטנשטיין בתחילת יום כיפור, כשהוא אוחז בספר תורה ואומר אור זרוע לצדיק, ורואים אותו קורן, ואז היינו רואים מעצמנו, אנחנו ביום כיפור מתחפשים למלאכים. הרב ליכטנשטיין כל ימות השנה מתחפש לבן אדם. וככה חשבנו באמת, זאת אומרת, אנחנו הרגשנו ככה, הייתה יראת הרוממות. אני זוכר בריקודים בפורים, הייתי מפחד לתת לו יד, לא כי פחדתי ממנו, מה היה אפשר לפחד ממנו, לא פחדתי ממנו. אבל הרגשת קדושה, הרגשת עוצמה, ופתאום, אז אני יכול עכשיו לעמוד לספר לכם איך הוא היה מושלם, ואיך הוא... אני זוכר משפטים שהיינו רואים אחד לשני, טוב, אין אנשים מושלמים, כן, חוץ מהרב ליכטנשטיין. אבל אם זה ככה, אז כמו שהזכיר מקודם הדובר, אז מה, אוקיי, אז מה יש לנו ללמוד מזה? אז הגיע לפה מלאך, היה, הלך. אני אנסה בכל זאת כן לעמוד על אופיו המיוחד. מקווה שחפץ השם בידינו נצלח. אני רוצה לדבר על 2 נושאים. אני רוצה לדבר על גדלותו בתורה, ואני רוצה לדבר על הדמות שלו. אני אתחיל עם גדלותו בתורה. הייתה לי שיחה בשבעה עם אחד מילדיו. אמרתי לו, אני חושב ש... אמרתי לו, תשמע, אני שמעתי ממש מיד אחרי הפטירה, ישבתי ליד אחד מגדולי הרבנים אצלנו בישיבה, רב שלמה לוי, שמעריך ימיו ושנותיו, והוא אמר לי, הוא היה המחזור השני בישיבה, הוא אמר לי, תדע לך, כשהרב ליכטנשטיין הגיע לישיבה, הרגשנו שמשה רבנו יורד מהר סיני. ככה הרגשנו. עוצמה כזאת, גדלות כזאת, תורה כזאת, היקף, ידע.
הוא היה מעביר לנו שיעורים של 3 שעות כל יום. רק רב המיטה קצת הרגיע אותו. ברוך השם, אני הגעתי 20 שנה אחרי זה, כבר זה היה בשביל אולי את השיעורים, רק שיעורים של שעתיים, זה לא שום דבר. ואמרתי לו, תשמע, הרב ליכטנשטיין, אמרתי לבן של הרב, הרב ליכטנשטיין היה למעשה גדול הדור הראשון שקם, שגדל בצורה של שילוב של תורה עם חוכמה. זאת אומרת, עד אז, כל גדולי הדור שהיו, היו גדולי דור שצמחו בחברה החרדית, בישיבות החרדיות. ואנחנו, הציבור שלנו, התפיסה הייתה, שמעתי על זה לא מעט, שבסדר, אנחנו בסדר וזה, אבל תלמידי חכמים לא יצאו מהישיבות המצחיקות שלכם. ישיבות תיכוניות, ישיבות הסדר, לא יצאו תלמידי חכמים. זה נחמד, זה טוב, מוסיף תורה, זה דבר יפה וזה. ופתאום בא בן אדם, שישב ועשה דוקטורט באחת האוניברסיטאות הכי נחשבות בעולם, שיש מחלוקת. אני שמעתי גרסה אחת, שמעתי מערבי גרסה אחרת. כמה שעות גמרא הוא למד תוך כדי הדוקטורט בהרווארד, אז אני שמעתי על 8 שעות, הרב ביק שמע על 10 שעות, אני לא יודע. אז הוא באמת למד, ולמד הרבה הרבה תורה, אבל הוא גם למד לימודי חול. והוא בא מתוך עולם החול, ואגב, גם בארצות הברית היה, כשהוא היה ב-YU, אז גם הייתה הערכה מאוד גדולה אליו שהוא כאילו מישהו משלנו, גם שם. פתאום הופיע מישהו כזה, ושאומר שבאמת הדרך הזאת אפשר גם לגדל תלמידי חכמים. הדרך שלנו, שהציבור הדתי-לאומי, זה לא דרך של בינוניים. זה דרך שאפשר להגיע לעוצמה, לגדלות בתורה, לאהבת תורה, לשקידה בתורה, ולידע רחב ואינסופי. אפשר גם לעשות את זה. וישב מולי הבן של הרב ליכטנשטיין ומאוד מאוד נעלב. לא נעלב ממש, אבל מאוד מאוד נעלב. דקר, הוא אמר, אני לא חושב, אני חושב שאבא שלי היה תמיד חכם, לא רק שהוא היה תמיד חכם למרות שהוא גם למד לימודי לימוד. אבא היה תמיד חכם קודם כל, כי היה חלק מחכמי המסורה. אבא קיבל תורה מהרב סולובייצ'יק, שקיבל תורה מרב מוישה, שקיבל תורה מרב חי, והמשיך הלאה מרב חי וולוז'ין ועד הגר"א. ואני זכיתי לשמוע גם שיעורים, הרבה מאוד דברים שזה חריג, בדרך כלל אדם יש פה המון המון ספרים. אני רוצה לדעת מה רב חיים בריסק אמר, פותח ספר וקורא, ואני שמעתי בחסדי השם הרבה דברים, שם רב חיים ישמוע, כמו שאני מניח שהרבה שמעו מהרב ליכטנשטיין. ובאמת עברה פה תורה שבעל פה, ממש לימוד תורה שבעל פה, והרב, כמה כבר רבנים יש, היחידי, אבל שבאמת חלק מחכמי מסורה שהעבירו תורה, תורה, תורה. תורה שעברה מהגר"א, דרך רב חיים וולוז'ין, דרך רב חיים בריסק, ועברה, ומגיעה גם אלינו אנו. זו זכות נפלאה להיות חלק מחכמי המסורה, לא רק חכמי הספרים. ויותר מזה, תעשה לי טובה, הרב יוסי, תן לי איזה משהו שאני יודע מתי לסיים בערך. כמה? 8 דקות. אוקיי, לא נותן לי יותר, בסדר. נלך אחרי בית הלל. הדבר השני שאפיין את גדלותו זה ההיקף. הרב ליכטנשטיין, וזה משהו שהוא עלה, בבני ברק יושבים תלמידי חכמים שיכולים לעמוד על מבחן סיכה. אתה יכול לתקוע סיכה, להוציא גמרא עם סיכה, והם יגידו לך איזה עוד כתובה שם ואיזה עוד כתובה אחר כך, ומה כתוב לפני וכו' וכו' וכו'. הרב ליכטנשטיין היה ידע מקיף גדול מאוד, בזה הם היו לוקחים אותו. אבל יש דבר אחד, אני חושב שהוא מאוד מאוד בא לידי ביטוי גם בספרים שלו, וזה השיטתיות. הרב היה בוחן דברים בצורה שיטתית. השיעור לא היה מערכת מתגלגלת, אלא מבנה מסודר. אם היינו יושבים ושומעים שיעור, והשיעור היה מקרה שאדם רוצה לקדש אישה, אבל רוצה שהקידושים, משום מה לא טוב לו שתהיה אשתו כבר עכשיו, הוא ייתן עכשיו טבעת, אבל רק עוד 30 יום היא תתחיל להיות אשתו, דחיית חלות, אז הוא היה נותן לנו כבר מקורות, וגם דן ב5-6 מקומות, 5-6 מקומות שזה מופיע ברחבי הש"ס. ובדקנו את זה אגב, כל פעם שהוא אומר לנו 5-6, זה אומר שיש 5 מקומות בטוח ועוד מקום אחד בספק. זה היה ממש שיטתי. והוא היה יושב ואז מנסה לבנות ולנסות להבין את ההיגיון ואת המבנה. והוא יצר מערכת שלמה כזאת. כשאנחנו התחלנו להוציא את הספרים בחסדי השם, ילדים חצופים מאוד, בגיל צעיר מאוד, שבאמת אין לי מושג, היה מבוגר אחרי שהיה שם ונתן לנו לעשות את זה,
הוצאנו בהתחלה ספר על טהרות. היכולת של הרב להקיף בנושא של טהרות, אין ספרים על זה. אין ספרים, יש מי נפתוח, יש עוד פה ושם ספרים, ספר שיטתי ומקיף. מאז הרמב״ם לא נכתב ספר מקיף ומסודר שמסדר את הדברים מעד הספר הזה. הגדולה היא לא הספר, זה היה הרב. וזה נובע מאותה שיטתיות. ואני יכול עוד להאריך פה, אבל אני לא רוצה להיכנס למחוק את הפוסקים, כל הזמן צריך לסיים. אז הוא אמר לי, הרב, אבא שלי היה גדול בתורה, כאילו מצד עוצמתו, וזה לא הקטע הזה שנכון, הוא גם הביא לימודי חול. וחשבתי הרבה על מה שהוא אמר, ואז הגעתי למסקנה, שהיא בעיניי מאוד מאוד חשובה. אני חושב שהדברים לא סותרים, שהם קשורים אחד לשני. רבו שרווייס, יש לו מהלך יפהפה, יש אמירה מאוד מוזרה בסוף מסכת מכות. גמרא אומרת שיש 613 מצוות, ואז בא דוד ומידן על 11, בא ישעיהו ומידן על 6, בעריכה וכו', בסוף העמיד את זה על 1. שואלים מה, כאילו, מה, קשה לכם 613? לפעמים הרבה החכמים באים ואומרים, אוקיי, קשה לכם 613, יאללה, רק 11 מצוות. זה לא היה עובר היום אפילו בחוגים מאוד מאוד ליברליים, הגישות האלה. ומסביר רב אושר, עכשיו, אני שמעתי את זה לפני הרבה שנים, אז תסלחו לי, אני מערבב פה גם דברים שלי, אז זה מבוסס על מה שרב אושר אמר, אני גם, שיש קושי בלהניף דגלים. ובא דוד המלך ואמר, לא את המצוות, אבל את הדגלים, את מה חשוב באמת, ואמר, 11 דברים חשובים. ובסוף, בסוף, בסוף הגיעו לדבר אחד חשוב, ומאז שחרב בית המקדש, אין לו לקדוש ברוך הוא לארבע עמות של הלכה. זה הדגל היחידי, דגל התורה, רק דגל התורה. אין עוד דברים אחרים. אנחנו לא מסוגלים להניף עוד דגלים אחרים. ואז אומר רב, כי אנחנו בגלות. ואז אומר רב אושר, הגיעה חסידות, ופתאום הניפה עוד דגל, דגל של עבודת השם. את המשפט הבא רב אושר כבר לא אומר, אבל ואז הגיעה הציונות והנפנו עוד דגל, דגל של שיבה לארץ ישראל. ויש לנו עוד גלים ועוד גלים, ודגלים של חוכמה, ודגלים של דאגה לזולת, ודגלים של עוד גלים ועוד גלים שאנחנו מניפים, לא רק דגל של תורה. ואז יש קושי עצום, כי איך אפשר להניף כמה דגלים בעוז, ואיך אפשר חלילה שדגל התורה יהיה יחד עם עוד גלים. ופה יש שתי אפשרויות, אפשרות אחת, וכדי להניף נכון את הדגל, חייבים להניף רק את הדגל של התורה. וככה לימדו אותנו במשך הרבה שנים. והרב ליכטנשטיין הצליח להניף את דגל התורה יחד עם עוד גלים מסביב, ודגל התורה היה גבוה מעל גבוה, אבל העובדה שהיה סביבו עוד גלים, לדעתי האישית, אני אומר, לדעתי האישית, גרמה לדגל להיות הרבה יותר יפה. כי הוא לא היה דגל לבד, התימנים נוהגים לעטוף את ההדסים, לעשות ככה, ראית פעם? קוראים המון המון הדסים פסולים, עושים סביב ההדסים, לנאות את זה. אני חושב יכול להיות שאם אתה מניף רק את דגל התורה הוא יהיה יותר גבוה, אבל כשאתה מניף אותו עם עוד דברים מסביב, אז הוא מקבל יופי. אתה חייב לשמור על הדגל הזה שיהיה גבוה מעל גבוה שומר, ולעשות דוקטורט ולימוד 8-10 שעות, אם אתה רוצה להיות תלמיד חכם וגדולה תלמיד חכמים, אבל אז התורה שלך נהיית גדולה יותר. המחשה ממש קטנה לזה, שמעתי גם באותו קידוש. יש אצלנו בישיבה אחד המופתים שאנחנו מאוד גאים בהם. זה תוכנית שנקראת דרכנו. התוכנית הזאת מביאה חבר'ה פגועים מכל מיני סוגים של רמות של אוטיזם וכל מיני פיגורים קוגניטיביים ברמות משמעותיות. והם גם קצת לומדים, גם קצת מתנדבים בבסיס ממול בחתמ"ר, עושים כל מיני דברים. והם עשו מסיבת סיום. במסיבת סיום הזאת הצביע אחד, הביא אותו הרב ליכטנשטיין. הרב ליכטנשטיין מתוך הדאגה והאהבה שלו על הבריות הגיע, שבאמת לא ברור איזה דו שיח בכלל יכול להיות בין אחד מגדולי ישראל לבין החבר'ה האלה. ואחד הצביע ואמר, רבי, אני רוצה לשאול אותך שאלה. מה השאלה שלך? מה ההבדל בין הלכה למנהג? אמרתי להסביר לו, זה בית יוסף, זה פסיקת הלכה, זה. הרב לא מצמץ, ואמר לו, תשמע, אתה יודע מה ההבדל בין כדורגל לבייסבול? מגרש כדורגל יש לו גודל קבוע. תמיד הרוחב שלו 40 מטר, והאורך שלו 90 מטר, ויש רחבת 16, ויש את הנקודה של ה-11 מטר, ושם הוא זורק את הפנדל, ויש את אמצע המגרש וכו'. הכל קבוע, בכל מגרש שהוא בעולם יהיה אותו דבר.
בבייסבול. בייסבול פעמה, בבוסטון העמוד נמצא פה, בניו יורק העמוד נמצא שמה, יש לכל מגרש את הייחודיות שלו. הבנתם? הוא שואל אותם. אמרו לו, כן, בייסבול כדורגל, מצוין. הלכה זה כמו כדורגל, אומר להם הרב ליכטנשטיין. הלכה נשארת קבועה בכל מקום, אי אפשר לשנות אותה. אין קהילה כזאת ואין קהילה כזאת, זאת פסיקת ההלכה. מנהג, יש קהילה שהמנהג של לשים את העמוד בייסבול פה, ויש קהילה שהמנהג של לשים את העמוד בייסבול שם. אני אספר את הסיפור הזה, כי בעיניי הוא אומרים שטעות, שבעיה בהסברה זה בעיה בהבנה, שאדם שלא מצליח להסביר משהו, זה אומר שהוא לא הבין משהו עד הסוף. אני חושב שהדברים יכולים גם הפוך, שכשאדם מסוגל להסביר משהו עד הסוף, הוא גם הבין אותו בצורה עמוקה. ואני חושב שהעובדה שרבי חשב מתעניין בספורט, מה זה התעניין בספורט? אתם יכולים להניח שאני מעולם לא ראיתי אותו מתעניין בספורט, מלבד שיחה שהוא העביר לנו פעם על זה שאם מייקל ג'ורדון יכול לעלות עם 38-40 מעלות חום למגרש, גם אנחנו צריכים לעלות ככה לבית מדרש. אבל אומרים שהוא התעניין בספורט, אני יודע שהוא התעניין בספורט, שהוא עניין אותו. אני יודע שהוא היה מאוד אהב למדוד. כיוון שהיה לו ראייה מרחבית, אז הוא תכנן את המטבח אצלם בבית. ולא רק שהוא תכנן את המטבח, היה לו מאוד חשוב לתכנן את המטבחים גם בבתים של כל הילדים שלו. הוא מאוד נעלב אם אחד הילדים שלו לא נעזר בתכנונים המרחביים שלו. ואתה אומר לעצמך, לברור של עולם, בשביל מה גדול ישראל צריך לבזבז את הזמן שלו? יש מעצבי פנים, מעצבי מטבחים וכו'. אבל אני חושב שההבנה והתפיסה שלו הייתה שהוא רוצה לחיות חיים מלאים, שהתורה היא גבוה מעל גבוה שומר. והרב הצליח לעשות את זה. אנחנו לא מגרדים את הקצה של השוליה שלו. באמת. באמת. ואני לא רואה כאילו מישהו שמסוגל לעשות את הדברים שהוא עשה. אבל אני חושב שחשוב לדעת שגם אנחנו שנמצאים בעולם החול מסוגלים להגיע לגדלות בתורה. לעוצמה בתורה, ושאין סיבה שהעיסוק שלנו בעולם החול וההבנה שלנו שעולם החול חשוב יפגע בחשיבות של התורה, וגם מהציבור שלנו יצאו תלמידי חכמים. וזו משימה שחשוב לנו להפנים אותה, שזה לא בא במקום, ואנחנו לא פשרנים, וזו לא דרך בינונית, זו דרך גדולה. והיה לנו מגדלור אחד ואיננו עוד, אבל המגדלור הזה מראה דרכו. רציתי לדבר על דמותו, אבל זה אני צריך פעם אחרת. יש המון מה לדבר על דמותו, ואני קשה לי לרדת בלי לדבר על דמותו, אבל אני רק אגיד לכם שאני חושב שאפיינו אותו יושר, ענווה ורצינות. אני אבחר עכשיו רק סיפור אחד מכל הסיפורים האלה. אחד, אני יכול? אז אני אספר לכם סיפור אחד על יושר והענווה שלו, סיפור וחצי, ועוד סיפור אחד על הרצים. סיפור אחד, שניים. שני הדברים קשורים, בעיניי יושר, כנות וענווה זה קשור אחד לשני. המזכירה בישיבה פעם אחת, היה איזה בעיה עם טיסה, והיא אמרה לו, אל תדאג, אני אדאג לך, יש בעיה עם כרטיס, אני אדאג לך כרטיס, אני מכיר לעשות לך נסיעות. הרבי שניגש אליה, אז אמר לה, אל תעיזי לעשות את זה. וישאל אותו למה, אז הוא אמר לה, מאיפה בדיוק יסודו לי את הכרטיס טיסה הזה? הטיסה מלאה, אמרת. מישהו יוריד, הוא אומר, כן, אבל אתה צריך... אמר לה, אם את היית זאת, שמתקשרים אלייך מהסוכנות נסיעות, אומרים, תשמעי, יש בעיה, משהו לא היה ברור וזה, ומורידים אותך מהטיסה, היית מקבלת את זה בשביל איזה רב? עכשיו, רובנו, כשהיו מציעים לנו את זה, לא היינו חושבים, רגע, אם מסדרים לי כרטיס טיסה, כנראה שמישהו יזוז משם. היינו מקבלים את זה בנוחות, אבל הרב לא הרשה לעצמו לרמות את עצמו. הוא לא הרשה לעצמו לרמות את עצמו. סיפור שפעם יצאו איתו בטיול לפני הרבה שנים, ואז כולם יורדים מהאוטובוס ומחכים לרב, והרב מתעכב, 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 לא יורד. אז אחד האנשים אומר אותו, בטח שקוע באמצע לימוד, עונה להפריע לו, אבל בוא נראה מה זה. קיצור, עולה לאוטובוס, פתאום רואה את הרב זוחל מתחת לספסלים. אמרנו, מה הרב? הרב איבד פה משהו? אמר, ירדתי מהאוטובוס, והנהג אמר, איזה בלגן, חבר'ה שלך השאירו, עכשיו אני צריך לנקות הכל בעצמי. אז אמרתי לו, אתה לא צריך לנקות את זה, אני אנקה את זה. והוא עבד וזחל. ההבנה הזאת, בלי פוזות, בלי... זה פשוט, יש פה אמירה, יש פה זה, זה נכון, הוא אחד מגדולי ישראל, אבל בסדר. ככה הנהג הזה אומר, אז הוא צודק באמת, למה הוא צריך לנקות את התלמידים שלי? אני צריך לנקות את התלמידים שלי. יש סיפור אחד על רצינות.
יש סיפור אחד על כדורסל, זה אתם מכירים, אז אני לא אספר. לא יכול לשלום. תשאירים אחד מהשני אחד. אני אספר לכם סיפור אחר על רצינות. וזה סיפור שהוא בעיניי, זה יותר מסיפור. אני ישבתי בשיעור של הרב כ-10 שנים. הוא לא הפסיד שיעור. הוא לא הפסיד שיעור. הוא היה מגיע עם ג'טלג, אחרי טיסה של 12 שעות מניו יורק, ומסדר את הטיסות ככה שהטיסה נחת, והוא בדיוק הספיק להגיע אחרי הקליניקה הממס שעוברים שם. כל התהליך הזה שעוברים שם, שהספיק להגיע. רמי מצלם ניסו גם לשחזר את זה, ונחלו כישלון מהדהד, סיפר לי אחד הרמי שניסה להעביר שיעור אחרי טיסה מניו יורק, אמר לי שהוא נרדם בשיעור. והיה היום שלג פעם. שלג. ואשתו טובה, שם יאריך ימיה ושנותיה, אסרה עליו להגיע, הוא גר אז בירושלים. ואמרה לו, תשמע, כל הכבוד לעבודה שלך, אתה לא מסכן את החיים בשביל עבודה. הרב הסתובב חצי שעה, כמו ארי מסורה ככה, ואחרי חצי שעה הוא ניגש לשולחן, חטף את המפתחות, אמר לו, אשתו, זה לא העבודה שלי, זה החיים שלי, ונסע. ואז הוא הגיע אלינו, ואנחנו לא ידענו בכל הסיפור הזה, והיה היום שלג, ולא הבנו שהוא באמת יגיע, וישבנו בכל זאת, כי זה הרב ליכטנשטיין הזה. ולא ברור לה, עד היום, עם כלבי קוטב הוא בדיוק הגיע, או עם איזה מזחלות סודיות, או עם איזה תערה סודית, אבל הוא הגיע בדיוק בזמן, והתחיל את השיעור, וכמו כל השיעורים ששמעתי ממנו, למעט פעם אחת, גם בשיעור הזה, הוא לא... נכנס, אני נכנס. הוא מספר את חבר'ה, השלג, נו, השחקים וזה, נכנס, מעביר את השיעור, כאילו כלום לא קרה. אלמלא זה היה שיעור בקידושין על משפטי התנאים, והוא היה אומר את המשפט, היה צריך להביא דוגמה. אם היום יום שני, ואני אומר, אם מחר ביום שלישי ירד שלג, היינו חושבים שהוא לא שם לב בכלל שיש שלג. והוא היה סיפר... זה סיפור שהיה לפני שנולדתי. שהוא היה מגיע לשיעורים בימי שישי, והוא הקפיד על שיעורים ביום שישי, וזה חרפן אותו שלא לומדים ביום שישי. מה זה לא לומדים ביום שישי? ששת ימים תעבוד וביום השביעי תשבות, לא חמשת ימים תעבוד ויומיים תשבות. והוא הקפיד על השיעור ביום שישי, הוא ממש הקפיד עליו. אבל בכל זאת צריך להכין שבת, אז הוא היה מגיע לפעמים עם הבן שלו. ופעם אחת הוא העביר שיעור, ופתאום מתחיל להיות ריח, לא נעים כל כך בשיעור. ואז הוא מתחיל להגיד משפט, והמחלוקת היא. ואז הוא מריח תלח. אז הוא עוצר, יוצא עם הילד החוצה, עושה מה שצריך לעשות, חוזר פנימה, ממשיך, בין רבי יהודה לרבי שמעון, תלויה בשאלה הזאת והזאת. היה בו רצינות ותביעה לרצינות שעברה אלינו, התביעה הזאת לרצינות. פעם אחת בלבד. רבי יוסי פה, לא נעים לי. אני כבר מסכים. פעם אחת בלבד, בעשר שנים אני זוכר, שהוא דיבר דברי חולין, זה היה כשהוא איחר בעשר דקות, והוא נכנס לכיתה, ואמרה לנו, אני ממש מצטער, ישבתי עכשיו עם ההורים של נחום פניגשטיין, זיכרונו לברכה, תלמיד הישיבה שנהרג ברמת הגולן, ודיבר איתנו וסיפר לנו ואמר לנו, אין דבר יותר נורא מנאבד בן. זאת הייתה הפעם היחידה שהוא לא היה מסוגל להתחיל את השיעור, והוא הרגיש צורך לדבר איתנו. הפעם הזאת מעידה גם על הרצינות שלו וגם על אהבת האדם שלו. ואני אסיים ואומר ש... בדיוק לפני ההלוויה ישבתי במשרד של הישיבה ויש אלון שנקרא מגד ירחים, הוא היה שם וקראתי משפט שם של הרב קוק. אם יציאת מצרים תעקר ממקומה, יש איזו סוגיה שאומרת שיכול שעתיד לבוא לא יזכרו את יציאת מצרים. אם העבר איזה פעם לא יהיה לו תפקיד עיקרי להחיות את הרוח, יהיה זה באופן שכבר כל תמציתו יהיה מסור בהווה. אומר הרב קוק שאם אנחנו לא נזכור את העבר זה רק בגלל שהוא קיים בהווה. אני רוצה לומר לכם שהפטירה של הרב השפיעה עליי מאוד קשות ברמה האישית. אני קרא אשתי שסובלת מבעל שקשה מאוד לסגור איתו עניינים, זאת אומרת שאני מלא מדיח ולא סוגר אותו, וקשה לי לישון, וקשה לי ללמוד, וקשה להעביר שיעורים, וזה שהצלחתי עכשיו לדבר איתכם ברצף, בלי שקחות המחשבה שלי ייקטע, זה רק כנראה בזכותכם. אבל אני לא מרגיש שיתומים היינו מעיניו. אני לא מרגיש את זה. וגם אנשים שדיברו, דיברו הרבה עליי, אני חושב מה רבי חשניה אומר, אני חושב, אבל לא שמעתי אנשים שאומרים, מה נעשה עכשיו?
וזה קשור לזה, וזה נכון גם על הרב עמיטל, ואני אומר, אני מתחיל במעגלים שונים, גם במעגל של המשפחה שלו, וגם במעגל של הישיבה, וגם במעגל בכלל, שהכנות והיושר שלו הכינו את הערכים האלה, והם קיימים. אני אומר את זה, אני מרגיש שהם קיימים בישיבה, אני מרגיש שהם קיימים בציבור הרחב, הדברים והעקרונות האלה. ואני חושב שיש לנו זכות גדולה, שאנחנו יכולים להמשיך להחיות את אותם גדולים שהיו בזמנו, כשהרב הספיד את הרב נריה, הוא אמר שכל האנשים היום בציבור הדתי-לאומי הם תלמידים של הרב נריה או בצורה ישירה או בצורה עקיפה. אני חושב שיש דמויות כאלה שהשפיעו ומשפיעות על העולם, וגם אנחנו לא נזכור אותם, זה פחות חשוב. אנחנו נזכור אותם, אבל העובדה שאנחנו ממשיכים את דרכם, ממשיכים את הנהגתם, זה הדבר הכי גדול, והזכות הזאת עומדת לנו ולזרענו בעזרת השם, שלא תשכח התורה והעולם מפינו מפי זרענו, אמן. תודה רבה וסליחה על העיכוב.